درجة الحرارة اليوم تل أبيب يا سيدي نائي يروشلايم وهو على داك البرود يا في الليل بلاد سخون يد الموت وفي معلوط البسوك بوت هذا مش عود لوطاطي شي لخيم كل إسرائيل تذكر عني سقيت هاد السمعة صافي وشي طريفة د البوفتيك شويتهم او منعتكش الروح وقبيد عملته بالتصرميلة صافي جاتني شهوة صافي وقطعيد الحمد الراس تاو ما جاتني شهوة بشحال هادي ما دقتهمش هاي ما كيف تيجوني بالكمون والتومة كيف تيجوني غير اجي تاكي وجيت واحد المويخ هكذا الصغيور بشحال هادي ما دقتوش وقلت لراسي الا انا عندك الساعة חסרה על הימים האלה. אני זוכרת בת ככה בלונדה קטנה מאמריקה, הספיק אינגליש דיברת לי, איזה אהבה. אלוקים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוקים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום, קיץ, חורף, סתיו, אביב, נשמה טובה להביט סביב. נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים, נהרות, נחלים וימים, שמיים, ירח, כוכבים. אלוקים נתן לך במתנה. חסרה ימים ההם, חסרה. רק פרליק איזה חמין הכנתי, אימה, את לא מבינה איזה טעים יצא. כל השכונה הריחה כבר אותו, כולה. חנצחינה, לא שלחת לך, אבל הייתי רעבה. מצטערת, פעם הבאה אני אשלח לך. שומע את המטוס הזה? וואי, איך מזכיר לי את הימים. אימה, כאילו זה היה אתמול. ראיתי את מזיזה? תראה כפרה, זה החתיך הזה יוצא עם השלוך. איזה חתיכים יש שם? איך היא הרגה אותו, החתכוכה הזאתי? וואלי, המסכן. זאתי רעה, וואחד רעה זאתי. אין לה רחמים על אנשים. מה עשו? איזה חליפה לבשה זאתי, איזה אוטו. ראיתם התחתנו שתי אלה, איך קוראים להם? אולי, שכחתי, חוליאנה, כן. וואי, איזה חליפה הבן קנה. וואי, והיא קנתה סמלת שקלה מעלפת. את לא מבינה. וואי, שמה. אני זוכרת, ראיתי אותך בטלוויזיה, היא דוגמנית. כן, אני זוכרת. You make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat, make me this, brings me up, brings me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo, you make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat, חסרה ימים ההם, איפה נעלמו לנו? משעמם פה, לא נלך פה כבר משעמם פה חתיכים, אין פה כלום, כבר ציפור לא יוצאת. בואי. דומה למיקרוגל, מה זה? וואי, כמה חתיכים. הבן שלי, הנכד שלי, הוא שיחק בזה, והוא אמר לי, סבתא, בואי תראי כוסיות מלא. זה היה יפה. אוי, כמה חתיכים יש כאן.
וואי, וואי איי איי, כמה חתיכים. מה זה פייסבוק? וואי, כמה כוסיות יש כאן, מה זה? נראה לי שזה פייסבוק. וואי, זה מאלף. מה זה? איזה יפה. وقد غاسي فدي حمار وقد غاسي فدي حمار اكي قناه في زوراني האייפון בישראל. יש לי אייפון, אני קוראת לו ממוש, מורידה לו טוויטים, הוא מעדכן לי סטטוס, לקח לו זמן להגיע ארצה, שמע על ארסים, קיבל את הבאסה, ועכשיו שהוא כבר כאן עולה את לא מבינה איזה חלום חלמתי עכשיו, את לא תאמיני. שאמא שלי עשתה לי בת מצווה, ואיזה בת מצווה היא עשתה לי, את לא מבינה. וואי, היא כפרה על אמא שלי, שימדור היה, את לא מבינה. את שתמיד דוחפת אותי להצליח, את שמלמדת את הלקח להרוויח, את שנותנת לי את כל שניתן לתת, את שאוהבת אותי אהבת אמת, את שמראה לי את חצי הכוס המלאה, את שאף פעם לא טועה, את שהבאת אותי לאוויר העולם וחינכת לקבל גם את מה שלא מושלם, את שהנחית אותי לדרך הישרה, את שהראית שתמיד יש עוד ברירה, את ורק את, אמא יקרה. אני גאה להיות ילדתך כי את אחת יחידה במינך. תמיד אני אהיה כאן לחבק את ידך ואני אזכיר לך לכל אחד אחר שאת אמא מדהימה ועליך לא נוותר. אוהבת. בומי, למה את ככה? אחי, אפילו תראי. ברבית קטנה. وين يدرغ الموقف וויז'ה, קומי, יש להם בת מצווה. יאללה. שיר, קומי. לואיז'ה, תשני. שיר! אחרי שאת מסתכלת, אז את מסתכלת על זה, אז את אומרת לה... וויז'ה, קומי. יש להם בת מצווה, קומי. אתה מצחיק אותי. כן, זה מצחיק. לא, וויז'ה, קומי. שכחת את להם בת מצווה. עוד פעם. צחקה עוד הפעם. לא לצחוק, שיר. לא לצחוק. יאללה. שיר ותמשיכי את ככה. וויז'ה, קומי, יש להם בת מצווה. לצעק! איזה אוטו היה לה. אני שלך. כמה כסף הרווחת, היא דוגמנית. כאילו נגיד שהייתי ילדה קטנה ו... לא יודעת, כאילו משהו כזה. לא, שהיית דוגמנית כאילו. חסרה. טוויט. עוד, ללכת לא כמו מקל בתחת, בואי לפה. ולא לעשות בסדר. את תעמדי כמו זה, שירה, תעשי משהו מעצמך. ما نبوى